ביי ביי. ברדוגו. בוקר טוב אבי, שבוע טוב. בוקר טוב, שבוע. תגיד, אתה מרשה לי למשוך, עזוב 2,400,000, אתה מרשה לי למשוך מהחשבון שלך 24 שקלים? אתה יודע מה, חי שקלים? לך מותר הכל. תגיד לי, מה זה הסיפור הזה? משכו מהחשבון של מילצ'ן שניים נקרא. בוא נעשים, אני לא נכנס כאילו לכל הפרטים, אני אתן לך רק את הפריט היחיד שהזכרת אותו בקליפת אגוז בדברים שלך. מילצ'ן לא הגיע לארץ כבר נדמה לי 5.5 שנים. כן. לא מגיע לארץ, רוצים להעיד אותו דרך אמצעים אלקטרונים, זום או לא יודע מה. או שייסו אליו ללונדון, משהו כזה. לא, אתה לא יכול להעיד אותו בלונדון. ככה אמרו שהוא ייסו אליו ללונדון. בית המשפט ייסע אליו ללונדון? לא, בחקירה הנגדית והחקירה... אבל צריך, מי שצריך לשמוע זה השופטים. השופטים ישמעו... יקליטו וישמיעו, אני יודע איך הם יעשו את זה. בוא נשים על העובדה, יש יותר מדי סימנים. תראה, נסתכל מה שקורה בשבוע שעבר בבית המשפט, אם אתה כבר נכנס לזה. עומדים שם אנשים, מודים על הדוכן, בפני שלושה שופטים במדינת ישראל, בפני צמרת הפרקליטות, כל אחד שעובר עבירות פליליות. אחד עובר עבירות מס, כן? עומד אחד, שמע, זה ההוא שם מהחנות, אומר, העסק למטה הוא צף, לכן אין לי חשבוניות. כן. שואלים אותו, אבל מה קורה עם המכונה הרושמת הזו, עם הסרט ה... אז הוא אומר, לא, שילמו לי בשחור. שילמו לי בשחור, יענו, אתה עבריין. זאת אומרת, אין פה משהו אחר. על פחות מזה העמידו אנשים לדין. קודם כל, אתה לקחת מהמדינת ה-17% של המע"מ. זה גניבה ישירה. זאת אומרת, אתה יודע, המע"מ לא שייך לך. ואחרי זה מיצוי, ועומדים שם שלושה שופטים, ופרקליטות, ובחסות החוק, מה שנקרא, מרשים לעבור את כל העבירות הכי... הכי קשות שאנשים, אתה יודע, עושים להם בדיקת מס הכנסה. כן, אגב, אני מקבל כאן עדכון בקשר ללונדון, עדכון חשוב. בית המשפט המחוזי אישר לפרקליטות אכן לעשות רענון עדות למילצ'ן בלונדון, וזה דבר חריג שבחריגים. אבל רענון עדות זה לא... לא, לא, ברור, ברור, לא משנה. אני כבר זכרתי משהו עם לונדון. רענון עדות, יעשו, ישלמו להם, יעשו, תהיה נסיעה, ליד לנרי תוכל לקנות שם, או מישהו יהודי כמו, לא יודע מה, יוכלו לקנות, שיכוונו את זה לסיילים. כן, 180 עובדים שגם ייסו איתם לשם לבלות. יש שם סיילים מאוד טובים, שיכוונו את הזמן לסיילים שם, בו הפרקליטות באמת היא לג לרש לכל המשחק הזה. אבל עזוב, שמעת את המכונות אוויר האלה, אתה זוכר את הסרט של בום בצור, איך קוראים לזה? כן, בלעד בלעומת. שמעת איך הם התחילו לדפוק עוד פעם, אתה רואה? אתה מסתכל לערוץ, גדול. הערוצים שם, כולם התחילו, אין אחד, אין זב חותם בתקשורת שלא לקח לעצמו מקדח אוויר כזה, וכמו בומבה צור לקח איזה רחוב ומתחיל הרעש, הרעש מאומה במדינת הגמדים, כל אחד קושמרו עם פטיש אוויר והזכרים, ושובם של הזכרים. שאני אמרתי כל הזמן, תקימו ממשלה מהר, ואני אומר להם, תקימו ממשלה מהר. היום אנחנו גם מבינים שהשותפים האלה כנראה לא מבינים, השותפים הקואליציונים, את גודל המעמד, ויכול להיות שעוד פעם נגזר על הימין להפיל את עצמו בימין שמימין לימין. מה, אני דווקא מבין שיש ממשלה, ברדוגו. אני גם מבין שיש ממשלה, אבל אני מבין שיש, אני יכול להגיד לך, כשאני מסתכל, נגיד, על ישראל היום, אני מסתכל, אנחנו היום, מה קורה? אנחנו כבר מבינים כל אחד מי מבין אותו. אין לאף אחד שום מידע. אני אומר לך שמהמסע ומתן האמיתי, אין לאף אחד שום מידע, ומי שראה גם את האולפנים בשישי, הבין שהכל זה בא מאיזה כל מיני אמירות כאלה ואחרות. ראית איזה שאלות ניסחו שם? תגיד, יש עוד מדינה בעולם שמה מנסחים, שואלים אנשים, מה יהיה עם בן גביר יהיה, והאם אתה מסכים ש... שמע, ממשלה עוד לא... אותם שאלות שנשאלו לפני שנה לגבי רם ולגבי זה. האם בנט נוכל שהוא לקח שישה מנדטים ועשה, אתה זוכר את השאלות? ברור, כן. מוסברו עמד שם ומנו גבע פרשן בצורה ברורה את התוצאות. זה לא היה, שכחתי. תגיד, ברדוגו, אתה מאמין שאביגדור ליברמן ונפתלי בנט מזדעזעים מהמצב הזה שבו החרדים ולא הערבים יקבלו 53 מיליארד שקלים, אלא החרדים יקבלו חלילה וחס ללימודי תורה, הם יקבלו 1.5 מיליארד שקלים? אז תחילה של אביגדור ליברמן אל תוך הקואליציה
היא מוטרפת, היא ברמות שלא יאמנו, כמובן שהוא לא יעשה את זה בהקמת הממשלה הנוכחית. די, ברדוגו, עזוב, חשבתי שירדת מזה. למה שירדתי מזה? אני עדיין מוכן להביא אותו לפוליגרף, אם הוא מוכן לבוא היום לפוליגרף. ליברמן עדיין, כפי שאתה טוען, רוצה... תסתכל על התגובות אפילו של האנשים שלו, הם אומרים שפנו אליהם, והם אומרים זה בסחילה, יש יותר מדי אינטרסים למערכות האלה כדי לשמר אותם. אתה רואה גם כן את הסחילה של בני גנץ, אל תתבלבל. אל תתבלבל בכל המערכות של... מערכת המשפט, הם כרגע מייצרים איזושהי חומה, הם רוצים שפטישי האוויר של התקשורת יעשו להם את הרשע שלפני כן, הם כבר פועלים מאחורי הקלעים. אני סיפרתי עכשיו אצלך, או אצל שרון שבוע שעבר, על כך ששופטי העליון כבר מעבירים מסרים, ממסרים מאיימים עד מסרים מלטפים, מערכת המשפט, ואהרון ברק מנצח על כל התזמורת, גם הוא, לפי המידעים שלי, לא תומן ידו בצלחת. ההרשה הזו מוצאת לעצמה חברים בצדדים של הפוליטיקה, של מרכיבי הממשלה, שלא מעניין אותם הדברים האלה, אבל כן מעניין אותם הסיפור של להעצים את עצמם מהבחינה האישית, זה לגיטימי. תראה מה היום אפילו, איך הם כותבים את זה, נגיד בישראל היום, אצל שלזינגר ואטינגר, הם אומרים שם, הליכוד מסבך את העניין. כן. אני אומר לך שאין להם שום מידע מהליכוד. לאף אחד אין מידע מהליכוד, יש מידע רב מהשותפות שכל אחד לחוץ לעניין הזה. תהיה ממשלה, אני חושב אפילו בסוף השבוע. מה בסוף השבוע? לא תהיה ממשלה עם השבעת חברי הכנסת החדשים? לא תהיה. טכנית לא, כי אתה צריך להניח על שולחן הכנסת... לא, אבל הבנתי שהיה מצב שזה יעשה באותו יום. לא, אתה צריך להניח את ההסכמים, נדמה לי 48 שעות לפני השבעת הממשלה, אתה צריך להניח את ההסכמים הקואליציוניים על שולחן הכנסת. טכנית זה יכול להיות, אם היו מניחים את ההסכמים, תראה, היום ב-12 בצהריים או אחת, אני כבר לא יודע באיזה שעה, נתניהו יקבל את ה-28 הימים שלו. עכשיו, אם חלק מהשותפות ירצו לקחת את זה, והשותפות הקואליציוניות של הליכוד ירצו לקחת את זה לאקסטרים של ה-28 ימים, אני אזכיר לך שככה אביגדור ליברמן ברח. כן. ברדוגו, אני נורא נורא תוהה... קצר, רק אני צריך לעבור עוד שיבור. ברדוגו, אוקיי. תסביר לי בבקשה, מדוע אתה נמנע מלהביע את דעתך... לגבי גלנט, לגבי משרד האוצר, לגבי משרד החוץ, לגבי משרד המשפטים. אבי רצון ועוד שלושה מאזינים שלו, קבועים, שיש לתוכנית, אז רוצים לשמוע מה דעתו של ברדוגו, מי צריך להיות דעה, לא מאווייך ולא חלומותיך. מה אתה חושב? מי צריך להיות עניינית? בסופו של דבר... בוא נלך לביטחון, גלנט, אתה... אני לא אקבל... למה? ברדוגו, אני... לא, לא תיקח... עדיין לא מצליח להבין למה. אני לא עיתונאי שמוכר סחורה ש... לא, דעה, אני לא מוכר, לא, דעה. אנשים צריכים להיות שם גם ראויים לתפקידם וגם... אתה מרשה לי, גלנט ראוי להיות שר הביטחון? כל אחד ראוי, גם אבי דיכטר, גם יואב גלנט, גם... אריה דרי, כולם ראויים להיות שרי ביטחון במדינת ישראל, כל אחד מהשיקול הצר שלו. אני לא נכנס, אני לא עוסק במה שנקרא חלומות ולא מרכיב ממשלות. אני כן יודע שאם הליכוד והשותפות שלו ילכו ל-28 ימים של מסע ומתן קואליציוני, תהיה ממשלה בסוף, תהיה ממשלה איכסה, וצריך להבין, צריך להבין שהשותפות רוצות לנהל את הממשלה. זה סוד הוויכוח. שאומר סמוטריץ', אני רוצה להיות במשרד האוצר או במשרד הביטחון, מה בעצם הוא אומר? אני לא זכיתי, יש לי 7 מנדטים, אני לא זכיתי בראשות הממשלה, אבל אני רוצה לנווט את הממשלה מאחורה. דרך אגב, אותם טענות של הציונות הדתית תמיד, גם נפתלי בנט, גם איילת שקד, הם לא, אף פעם לא בפרונט, אבל זה הפרשנות הפוליטית. אנחנו ננווט את המערכה מאחורה. לא. אם אני אשר אוצר, כולם יעלו אליי לרגל. אם אני אשר ביטחון, אני אכפה דעתי על נתניהו במהלכים האלה והאלה.
זה בעצם העניין, ולכן זה לא חלוקה של תוצאה, זה איזשהו ניסיון לשלוט בממשלה דרך התיקים החשובים האלה. זה עובדה שהוא לא לוקח את תיק החוץ. למה לא נלחם על תיק החוץ? כי מתיק החוץ אתה לא יכול לשלוט על הממשלה. את האוצר, אז כולם יעלו אליך לרגל. את הביטחון, ובעיניי זה חולשה, אני די חושב שהליכוד צריך לשמר בידיו, כמפלגה המובילה, ובנימין נתניהו, שהוא ניצח את הבחירות, עזוב קשקושים, כולם, כל אחד נכנס מתחת לאלונקה והרים אותה, אבל בנימין נתניהו ניצח את הבחירות, והשותפים הקואליציונים צריכים לתת לו, כמו שאמר אז יצחק רבין, הוא ינווט, הוא יקבע. עכשיו ארדורו, שאלה, רגע, רגע, שאלה אחרונה, איך את האמת, עזבת בדקה ה-90 כי נמאס לך לראות את ההחמצות של זה, או שנשארת? אני מעולם לא עוזב את האצטדיון, גם כשאנחנו מפסידים, עד בערך 10 דקות אחרי שאני מגמר המשחק. זה הבן שלי, וראינו את הגול, והגול הזה שחרר הרבה מאוד לחצים. וואו, והמצלמה לא... אני הייתי מת שהמצלמה תתרכז עליך בגול הזה בדקה ה-99, ברדוגו. תודה רבה לך, שבוע טוב, יום טוב. ביי ביי. מה, אני כבר צריך לצאת לקניות, או שאני יכול להגיד עוד כמה דברים? עכשיו, נותנים לי עוד דקה. תקשיבו, מה זה הדבר הזה? כשאתם מדברים על עיתונות, בקטע הזה של לא לפרסם בעמוד הראשון הפנייה, משהו על האונס של הילדה בביתה, במיטתה, כן? והאונס הוא 5 שנים, שמזה מנוכה שליש, ואז הוא בקושי יושב 3 שנים, ואתם יודעים את כל הסיפור וכל העניין הזה בדרום, והמשילות והפחד לחיות שם?